שלום לכולם, שוב חזרנו לתוכנית נוספת של קבלה אונליין, שבה אני אנסה ללמד, להסביר, להפריך אמונות תפלות, כמובן לערוך פתיחה ולענות על שאלות, הרבה שאלות שאתם שולחים, ותמשיכו ככה, כי אני אשתדל לענות על כמה שאני יכול, אבל אני מניח שמחלק מהתשובות שאחרים יקבלו, זה יכול מאוד לענות גם לשאלות שלכם. אני מנסה לסדר את זה בצורה הזאת. אני כרגע ממליץ בדקה, שתיים הקרובות להכין כלי כתיבה, עט ונייר, כי אנחנו הפעם הולכים ללמוד בקצרה, מה שנקרא על רגל אחד, את תורת הנומרולוגיה, כמו שהבטחתי מספר פעמים בעבר. אז היום אנחנו ניגע בנושא הזה שנקרא נומרולוגיה, ונבין הרבה מאוד דברים שהתורה הזאת מלמדת אותנו. אבל אני קודם כל אגש לשאלה כאן שנשלחה אליי. שלום יצחק, יש לי מריבות וסכסוכים בבית עם בעלי כבר זמן רב. פניתי למיסטיקנית שאמרה לי שמספר הבית שלי 13 לא טוב, וזה הגורם למריבות. אוקיי, אני חושב שזו שאלה טובה להיכנס איתה אל הנושא של הנומרולוגיה. קודם כל, ביהדות 13 הוא מספר טוב, הוא מספר מזל, הוא המספר שבעצם מייצג את המעבר מהילדות אל הבגרות. בנצרות המספר 13 הוא חוסר מזל, שגם שם זו אמונה תפלה, כי היא באה מתוך הציור של ליאונרדו דה וינצ'י, הסעודה האחרונה, ששם יש 13 סועדים, ומספר ה-13 הוא יהודה איש קריות שהסגיר את ישו וכו' וכו', ולכן אומרים שזה חוסר מזל, מספר 13 בנצרות. ביהדות זה מספר מזל. שנית, מספר 13, בית מספר 13, העירייה נתנה, לא אלוהים. וכשהעירייה נותנת מספרים, צריך להתייחס אל זה בהתאם. זה הכל, זה מספר של הבית. זה לא עושה את האנשים שבפנים. אז ככה שאין כזה דבר מספר הבית. לא קיים כזה דבר. כי אם זה ככה, אז אף אחד לא היה גר במספר הזה. חוץ מזה, אני מניח שבבברלי הילס, בית מספר 13, נראה טוב ועם הרבה מזל. אז ככה שבוא נתייחס לדברים. נומרולוגיה, המילה נומרולוגיה באה מתוך המילה נומרו. נומרו זה מספר. זה לא אותיות, אלא מספרים. עכשיו, אני יכול להתייחס למספרים שהם קבועים. לא מספרים שאני יכול להחליף אותם. אם אני מחליף מספר, אז אני אחליף את המספרים עד שאני אהיה גבוה, יפה, עשיר, וכל מה שאני רוצה. למה בכל זאת זה לא ניתן? כי הנומרולוגיה מתייחסת רק למספרים קבועים, שזה תאריך הלידה שלנו. עכשיו, לפתוח את המזל שלי, או לסגור את המזל שלי עם תאריך הלידה, אני לא יכול. זה תאריך הלידה שלי. מה כן הנומרולוגיה מלמדת אותנו? את התכונות של האדם עם המספרים האלה. לא עתידות, לא עבר, לא עצות כמה ילדים יהיו לך, כמה ילדים לא יהיו לך. אני שמעתי אנשים שעם המספר, עם התאריך לידה, עושים מה שאתם רק לא מדמיינים לכם אפילו. לא. כל התורה של הנומרולוגיה היא כזאת קטנה, והיא מתייחסת רק לתאריך הלידה. אפילו את השם שלה, אני שמעתי כאלה שלוקחים את השם של הבן אדם, הופכים אותו למספרים, ואומרים, המספר הזה לא טוב. לא, אין כזה דבר. שם זה שם, כי זה בנוי מאותיות, ותאריך לידה בנוי ממספרים. כמו שאני לא לוקח את תאריך הלידה שלי והופך אותו לאותיות ומנסה לקרוא מה כתוב,
אותו דבר אני לא עושה עם השם שלי. השם הוא שם בפני עצמו, שלזה אנחנו נקדיש פרק בנפרד. אבל התאריך לידה שלי מצביע על הרבה מאוד תכונות. מה שאני אסביר עכשיו ואלמד, תבדקו ותראו ש90% ממה שאתם תבדקו יהיה מאוד מדויק. כי אני יודע שרבים היום מיישרים קו על פי מה שאני מלמד. כשאני עושה סדנה של נומרולוגיה, הסדנה הזאת מסתכמת בשתי פגישות בלבד. פגישה אחת אני מלמד את הנומרולוגיה, והפגישה השנייה אני מוכיח שזה אכן מדויק, וזה הכל, אני לא צריך יותר מזה. כל השאר זה תוספות שהוסיפו כדי לעבות ולהשמין את הנושא הנומרולוגי, כדי שזה יהיה קורסים של חצי שנה, של כמה חודשים. לא. זה דבר מאוד קטן. ומי שמכיר את הבסיס שלו, ואתם תכירו עוד מעט הבסיס הזה, תראו שזה מתאים להכל. אז כמו שאמרתי, ב-90% מהמקרים זה פוגע, אין 100% בשום דבר. אז אנחנו ניגש למספרים. המספרים הם מ-1 עד 9. כל אדם, תאריך הלידה שלו בנוי מ4 מספרים. יום הלידה, חודש הלידה ושנת הלידה. המספר הרביעי הוא מספר המזל נקרא, והוא הסיכום של כל המספרים יחד. אני מצד אחד לוקח את היום לידה, את החודש לידה ואת התאריך לידה. השנה. והמספר מזל בדרך כלל יש לו כוח יותר מכל שלושת המספרים האחרים, אבל גם את זה אני אסביר עוד רגע. איך אני מחשב את זה? כמו שאמרתי, למשל, מישהו נולד בראשון לשני, 1973. דוגמה. יש לי 1, 2 ועוד פעם 2. זאת אומרת, יום הלידה זה 1, חודש הלידה זה 2, ושנת הלידה זה 2. במקרה הזה, זה סתם דוגמה, עוד מעט אני אסביר כל מספר מהו, ואז כל אחד יבדוק את התאריך לידה שלו. מספר המזל במקרה הזה הוא 5. יש לי 2, 2 ו-1. יחד זה 5. זאת אומרת שמספר המזל של האדם שנולד בראשון לשני 1973 זה מספר ה-5. עכשיו אני אתחיל להסביר כל דבר. שימו לב. תבדקו את זה טוב עם אנשים שאתם מכירים, עם התכונות שלהם, ותראו ש90% מהבדיקה שאתם תעשו יהיה בול 1 ל-1 ממש. מי שיש לו מספר 1 במזל. כרגע אני לא נכנס איפה הוא נמצא בדיוק בהיררכיה של התאריך לידה. זה יכול להיות מספר מזל, זה יכול להיות יום לידה, או לא משנה. קודם כל ניגש למספרים. מי שיש לו 1, יש לו יכולת ניהול וארגון טובים. זה בן אדם שאם הוא יהיה עצמאי, יש סיכוי שהוא יצליח. זה בן אדם שהוא יודע להסתדר לבד בכל המקומות שהוא יהיה איתם, אם זה במקום עבודה, אם זה בניהול מקום עבודה, אם זה בכל מקום. גם בזוגיות, לא לוחץ לו. בדרך כלל הוא בן אדם שגם יודע להסתדר לבד, מצוין. כותרת, יכולת ניהול וארגון מצוינים. גם של עצמו וגם של הסביבה שלו. בדרך כלל זה גם אנשים שהם או מנהלים או עצמאיים או דברים כאלה. זה 1. 2, אנשים שהזוגיות מאוד מאוד חשובה להם בכל תחומי החיים. שזה יכול להיות מהר להיות עם בן זוג כבר מגיל צעיר. אלה אנשים שיכולים מהר גם לחפש את החתונה שלהם. אלה אנשים שאם הולכים להיות עצמאיים או לפתוח עסק, הם תמיד רצוי שיהיה איתם מישהו. עוד אחד. גם אם לא צריכים אותו, עדיין כדאי שהוא יהיה שם. זה סוג של מה שנקרא תמיכה להגביר את הביטחון העצמי. אלה אנשים מאוד זוגיים, שיודעים מאוד להשתלב בנושא הזוגי. 2 זה זוג. הכותרת של 2 זה אנשים זוגיים שיכולים להצליח בכל דבר אם הם עושים את זה בזוג. 3,
לשלוש יש שתי צדדים, הייתי אומר. הכותרת, חוסר נאמנות. אבל, כמו שאמרתי, שתי צדדים. אחד יכול להיות חוסר נאמנות לבן הזוג, חוסר נאמנות לסביבה שלהם, אוהבים את עצמם, רק את עצמם, והם הכי חשובים מכולם. אבל, הצד השני שלהם יכול להיות שהחוסר נאמנות זה לעצמם. ואז זה ותרנות וסלחנות, וזה סוג של אנשים שמה שיעשו להם, הם תמיד יסלחו ויוותרו וימשיכו ויגידו אין דבר. בדרך כלל נשים שיש להם מספר מזל 3, ובזוגיות שלהם הם רואים שהזוגיות ממש לא טובה, הם תמיד יסלחו ויוותרו ויגידו אין דבר ולא חשוב, ויקבלו את כל מה שקורה להם עם סליחה וכפרה. בדרך כלל. גברים עם 3 יכול להיות שהם או יש להם נטייה לתת עיניהם באחר, או באחרת, סליחה, או שהם במערכת הזוגית הוותרנים והסלחנים והשתקנים והמבליגים. אז כמו שאמרתי, 3, תכונה של 3 זה סלחנות, ותרנות או בגידה. בכל מקרה זה בגידה, או בעצמנו או באחרים. 4. מספר 4, אלה אנשים חכמים. לא חוכמה של בית ספר, אלא חוכמת חיים. אלה אנשים שלומדים מניסיון. הם חווים דברים ומגיעים למסקנות ומחכימים מתוך הדברים. יש אנשים שאומרים עליהם, זה בן אדם שלא לומד מניסיון, חוזר על אותן טעויות כל הזמן. בדרך כלל אנשים שהמספר המזל שלהם 4, או המספר הכללי שלהם הוא 4, יש להם את היכולת ואת החוכמה ללמוד מתוך הניסיון שלהם. אלה אנשים שאם הם עצמאיים, בדרך כלל הם יצליחו מסיבה אחת פשוטה. הנפילות הקטנות שיש להם בדרך, ולמדות אותם, ואז יש להם את החוכמה להמשיך הלאה ולא לחזור על הטעויות. זה 4. חכם, חכמה. 5. אנחנו תמיד אומרים חמסה, אבל חמסה זה מזוזה מוסלמית, כמו שכבר הסברתי בעבר. 5 זה אדם שהוא בר מזל. אומרים שמכל השטויות שהוא יעשה הוא יצא. בן אדם שיש לו מספר 5, זה בן אדם שיכול להצליח מאוד בעסקים, להצליח מאוד בכל הדברים שהוא מכוון אליהם, להצליח מבחינה חברתית, להצליח מבחינה זוגית. אני ל5 בדרך כלל אומר שיש לו יותר מזל משכל. כי הרבה פעמים המזל מוציא אותו מצרות שהוא עלול להיכנס אליהם, או מכניס אותו למקומות ששם הוא מצליח ומרוויח. זה מספר 5. 6. אתם שמים לב שהכל ככה מאוד ממוקד ומאוד קצר. עוד מעט אני אפתח טיפה את זה, אבל בינתיים תמשיכו לכתוב בדיוק את מה שאני אומר, כי אתם גם תוכיחו לעצמכם שזה נכון. מספר 6 אומר שהבן אדם יכול להגיע לכל המטרות שהוא מציב לעצמו, אבל תמיד יהיו לו קשיים בדרך. תמיד יהיו לו במפרים. תמיד הכל הפוך. תמיד הוא יגיע למטרות לא בכיוון שהוא הכין את עצמו אליהם, אלא תמיד בדרכים עקלקלות ואחרות. יהיה לו תמיד קשה להגיע לזוגיות, לפרנסה, בכל מקום הוא ייתקל בקשיים. אבל הוא יגיע בסוף למטרה שלו. כמו שאמרתי, קשיים בדרך, אבל הנחישות למטרה תביא אותו אל המטרה שהוא יציב לעצמו, למרות כל הקשיים. 7. גם התורה שלנו אומרת שה7 הוא בר מזל. 7 מצביע על יכולת רוחנית מאוד טובה. בדרך כלל, אנשים שיש להם מספר 7 במזל, חולמים חלומות שאחר כך רואים באמת, חלמתי על מישהו והוא הופיע, או חושבים על מישהו והוא מתקשר. כל הדברים הקטנים האלה של יכולת רוחנית באים לידי ביטוי במהלך היום-יום כל הזמן. הם חושבים על משהו ופתאום זה קרה.
יש להם יכולת מאוד מאוד טובה לפתח את הנושא הרוחני. אלה אנשים עם כלים בסיסיים ראשוניים ביד, יש כאלה שעושים עם זה משהו, ובאמת מפתחים את זה, והופכים ליועצים או לפתחים בקלפים או בכל מיני דברים כאלה. ויש שחיים עם זה בשקט, בלי להעיר את זה, אבל הם יודעים בעצמם שזה קיים. יש בכל אדם שמספר המזל שלו 7, את היכולת הרוחנית הזאת. 8. אם אני מסתכל על המבנה של 8, אנחנו רואים שאנחנו, הקו הזה חוזר על עצמו. כשאני אומר חוזר על עצמו, אני מתכוון שמי שיש לו 8, כל הזמן, יש לו מעגלים שהוא חוזר אליהם. הרבה אנשים שיש להם 8, אם הם לא מעורים במספרים נוספים, בדרך כלל הם מתגרשים, אני לא אוהב להגיד את זה, אבל... וחוזרים כל פעם מההתחלה. מקומות עבודה, מחליפים, כל פעם הגלגל שלהם מתחיל עוד הפעם ועוד הפעם, או שהם תקועים במקום ולא מסוגלים לעשות שום צעד החוצה. בן אדם שנמצא במקום עבודה שהוא לא אוהב, לא מרוויח טוב, הוא יישאר שם, הוא לא יצא משם, הוא תקוע, הוא פשוט נעול. או שהוא תקוע בזוגיות, או מצבים שבהם הוא נמצא בלופ כל הזמן. זה 8. והמספר האחרון זה 9. 9, לא הייתי קורא לזה חוסר מזל, אבל 9 זה המספר הקשה ביותר בנומרולוגיה. והוא מצביע על הרבה מאוד צרות. חוסר יכולת להגיע למטרות. אנשים מציבים לעצמם מטרות ובאמצע הדרך זה נפסק או נגדע והם מתייאשים. אלה אנשים שיש להם תמיד צרות בזוגיות, במערכות חברתיות, במקום עבודה, בכל מיני מקומות. תמיד, נגיד, החוסר מזל רודף אותם בכל מקום שהם הולכים. עכשיו, אי אפשר לקחת את המספרים האלה ולהגיד, זהו. מי שיש לו מספר מזל 9 הוא כזה, ומי שיש לו 1 הוא כזה. למה? כי כמו שאמרתי בהתחלה, יש לנו להתחשב ב4 אלמנטים. יום, חודש, שנה ומספר מזל. מה שהסברתי כרגע, זה המספר מזל שלנו. בדרך כלל, אלה התכונות, אלה האלמנטים שאפשר להדביק לכל אחד שיש לו את המספר הזה. תבדקו סביבכם אנשים עם תאריכי לידה ותראו שהמספרים האלה די מתאימים להם. התכונות על פי המספרים. עכשיו אני צריך לצאת גם מנקודת הנחה שיש לי גם את המספרים הנוספים. זאת אומרת, אדם שיש לו מספר 9, כן? ואותו בן אדם שהמזל שלו מספר 9, אבל נגיד שנת הלידה שלו היא מספר 7, לדוגמה, אומר שלמרות הקשיים שהוא כל הזמן יתקל בהם, זה לא שהחיים שלו יהיו קלים, למרות הקשיים שיש לו, האינטואיציות והיכולת הרוחנית מתוך המספר 7 יקלו עליו, וכן יעזרו לו להתקדם קדימה. אבל הוא יצטרך להשתמש יותר ביכולת הרוחנית ובאינטואיציה שלו. כמובן שבן אדם שיש לו 1 ו2, ידע להסתדר מצוין, גם בזוגיות וגם כעצמאי. אבל אם אני לוקח בן אדם שיש לו לדוגמת המספר 1 ואת המספר 2, אז בזוגיות הוא יצטרך לנהל ולשלוט בה. זאת אומרת, אצל כל זוג, כמו שאנחנו יודעים, מישהו מנהל את כל הדברים, יכול להיות שהאישה לרוב מנהלת את הדברים בבית והגבר בחוץ, אבל הרבה פעמים האישה מנהלת הכל, גם את הניהול הכספי, גם החינוך, גם הכל. והגבר שקט, עושה את העבודה. או להפך, האישה מטפלת בילדים, עושה את העבודה שלה, יוצאת לעבודה, חוזרת, והגבר מנהל את כל השאר. מי שיש לו 1, צריך, מומלץ ורצוי שינהל את הדברים. כמובן שאם אני לוקח את מספר 7, אם מישהו יש מספר 7,
אז לאותו מספר אחד כדאי להתחשב ולהתייעץ באינטואיציות של בן או בת הזוג. זאת אומרת שמה שנתתי לכם כאן זה משהו מאוד קטן, מאוד בסיסי, שמתוך זה אנחנו יכולים לבנות תכונות של בני אדם. אבל לא לראות עתידות, ולא כמה ילדים יהיה לנו, ולא מה צופן לנו העתיד, הרי כבר נאמר, הנבואה ניתנה לשוטים מאז שחרב בית המקדש. כל הדברים האלה שהם מעבר למה שהסברתי, הם בגדר הנבואות. אי אפשר לחשב מספר של בית או רחוב, או קומה, אני גר בקומה כזאת, האם זה... לא, אי אפשר. כי קודם כל, העירייה נותנת בדרך כלל את המספרים של הבתים, ומספר הקומות נותן הקבלן, ואין כאן התערבות אלוהית או משהו שמימי. זאת אומרת שאלה דברים שאנחנו לא צריכים להתייחס אליהם ברצינות, ואם מישהו אומר לנו, הבית שאתה גר בו, כמו בשאלה שהייתה, הוא זה שגורם למריבות, ממש לא. ממש לא. מה שגורם למריבות שלכם זה משהו אחר, זה הסכסוכים ביניכם. הקירות של הבית והמספר. המזל שלכם לא יודע מה המספר של הבית. באמת שלא. ואם אתם יוצאים מהבית, אתם לא רבים. הכל נהיה ורוד ויפה? גם לא. זאת אומרת שהבית הוא לא המקור של הבעיה, אלא האנרגיות בבית הוא מקור הבעיה. ואם אנחנו נעשה שינוי של אנרגיות, ולא ניתן לאנשים אחרים להתערב בחיינו, אלא אנחנו ננהל אותם בדרך שאנחנו חושבים שככה צריך. דרך אגב, אם גם הגבר וגם האישה מספר אחד, זה שתי אנשים שיש להם, אני אומר, ראש אבן. הם כל הזמן יהיו בוויכוחים וזה, אבל הם מזינים אחד את השני. הרבה פעמים שתי בני הזוג צריכים את האקשן הזה. כי אם אחד מהם יהיה ותרן וסלחן, השני יברח. האקשן של הוויכוחים לא הייתי אומר מריבות, כי לא צריכים להגיע למצב של מריבה, אבל כל הזמן החילוקי דעות זה לפעמים מפרה אחד את השני. לא סתם אומרים לכל סיר יש מכסה שלו. לפעמים צריכים שתיים שיהיו וכחנים כדי שיהיה עניין בזוגיות, ולפעמים צריכים ששתיים שקטים ורגועים, כי ויכוחים זה לא הצד החזק שלהם. ואם מישהו מתחיל עם כזה מערכת של ויכוחים, אז השני פשוט תופס את הרגליים והולך. אז, אם אתם רוצים לבדוק עם בן הזוג שלכם, מתאים לכם עד כמה, אתם יכולים לעשות את זה על פי המספרים האלה, ותבדקו את כל התכונות של האנשים שאתם מכירים, על פי מספר המזל שלהם, ועל פי התאריך לידה שלהם, ותראו ש90% מכל האנשים שתבדקו על פי מה שהסברתי פה, מדויק. אחד לאחד. אלה התכונות שלהם. וכמו שאמרתי, ואני חוזר ואומר, תאריך לידה מצביע רק על תכונות של בן אדם. זה הנומרולוגיה, הנומרו. לאותיות וכל הדברים האלה אנחנו כבר נגיע בהמשך הפגישות שלנו. אבל כרגע זה הדבר היחיד שאני מתייחס אליו. כשבא אליי מישהו לפגישה, דבר ראשון אני לוקח את תאריך הלידה ושם אמא, ואני כבר יודע מי יושב מולי, מה היכולות והתכונות שלו. אז זה כבר שלב ראשון. תבדקו, אתם יכולים להגיב ולשאול שאלות בפייסבוק שלי. זה יצחק מזרחי קבלה מעשית, תרשמו בעברית, יצחק מזרחי קבלה מעשית בפייסבוק, תוכלו להגיע אליי, ללחוץ לייק, ואני אשמח לענות לכם על כל השאלות, גם שם וגם באתר. אז הנה הנומרולוגיה, לפניכם. שיהיה בהצלחה בנושא הזה, לפני שאנחנו עוברים לשאלות הבאות. אוקיי, ניגש לשאלה הבאה. והשאלה היא, שלום יצחק, התאריך לידה הוא 1/1/1940, ואם אני מחבר את זה יחד, אז יוצא לי 7. אני מרגישה דברים, אני אומר את התאריך לידה בכוונה, כי במקרה הזה הוא קשור לשאלה. אני מרגישה דברים לפני שהם קורים, וזה מאוד מפחיד אותי. האם אתה יכול לעזור לי? ובכן, כמו שהסברתי, 7 הוא בעל יכולת רוחנית מאוד גבוהה.
רבים הם עם מספר 7, יש להם את התכונות האלה, חלק דוחק וחלק לא. עכשיו, האם אתה יכול לעזור לי? זו שאלה מאוד פתוחה. זאת אומרת, לעזור לך להתקדם עם זה, או לעזור לך להעלים את זה. להעלים את זה, אני חושב שזה בעיה, כי זה משהו שמוטבע בך, וכל פעם שתשימי לב לזה, זה יקרה. מה שכן הייתי ממליץ, זה לפתח את זה. לפתח את זה ברמות הרבה יותר גבוהות, לעשות בזה שימוש. זה, אני טוען שהקדוש ברוך הוא נתן לך כלים במתנה, וכל מה שאת צריכה לעשות זה להשתמש בהם. אז קודם כל אני ממליץ לך להמשיך לפתח. ולפתח, אז אני אראה לך, יש כאן ספר שנקרא חושים נסתרים. הספר הזה מכיל עשרות תרגילים ודרכים לפתח את היכולת הרוחנית. בכל מיני כיוונים, מתקשור ועד מרפאה פנימית, ודרך יכולת לפתח אינטואיציות וכל דבר. הספר הזה פותח לפנייך המון שערים, שבעצם את תוכלי לפתח קדימה את היכולות האלה שכבר הבסיס נמצא אצלך. אני מניח שבשלב מסוים עם החיטוט בספר, את תנעלי על משהו שהוא יהיה באמת מתאים, ועם זה תוכלי לרוץ קדימה. כמו שאמרתי, הספר כולל הרבה מאוד תרגילים, ככה שגם את היכולת הזאת את תפתחי. לפי מה שאני רואה, על פי התאריך לידה שלך, ועל פי שאר הדברים שכתבת, אני חושב שהנושא הטלפתי, שתוכלי לקבל הדרכה בספר איך לפתח אותו, יהיה מאוד דומיננטי אצלך. כי היכולת הטלפתית שלך היא מאוד טובה. ותרגול נכון יביא אותך לרמות שבהם את אולי אפילו תתחילי לפגוש אנשים ולעזור להם עם האינטואיציות שלך. ובכן, השאלה הבאה היא, נשלחה על ידי דורון. אני בן 40, נשוי טרי. בשנים האחרונות אני לא מוצא את עצמי בתחום הפרנסה, מחליף עבודות כמו גרביים, ובשום מקום לא טוב לי. האם הזיווג שבחרתי נכון לי, למרות שאני נשוי טרי? אוקיי, דורון, נעשה פתיחה לשאלה שלך. ניקח קלף, נרשום את שמך, ונבדוק אם זה בא מנושא של הזוגיות, כי ציינת את זה, או שזה בא ממקור אחר. אוקיי, עושה אני מעשה זה עבור דורון בן. וגומר לקח את הספר הזה וכל אשר נהנה, כל אשר אוחז הוא בשם והמלך שבא איתו ומוריש אותו כל אשר דרך 40 מהם 8 חצי בהם שלותם שזתה והתקין חברים אלה אשר נפרדה לך מן הסטרא אחרא ביום זה לך להאיר מן השמש וכל אשר נרד לפניך כל אשר הוא אומר עולה לך סגדה ונפרדת ממנו שהרי מתחברת היא בשמש וכל אשר דרך זו היא לכבוד חושב איש האלוהים. התחברות והתדבקות אישה בבעלה, לפרוש ימין לך בכל אשר מקבל אותו כאחד בחיבור אחד, להיות אחד בסוד אחד. אוקיי, אז קודם כל ולפני הכל הזוגיות שלך בסדר גמור, אפילו הייתי אומר מצוינת. הבעיה שלך
היא לא מתוך הזוגיות הזאת. הבעיה שלך באה מזוגיות קודמת כנראה שהייתה לך. וכשאני אומר זוגיות קודמת, כנראה שהיית או על סף נישואים, או הבטחת נישואים, או מי היית הרבה זמן, והיא ציפתה לנישואים, וקמת והלכת, וניסו לעשות משהו כדי לקשור אותך ולהחזיר אותך, וזה לא צלח. בגלל זה יש לך ספקות במערכת הזוגית הזאת, אבל תסיר אותם מאחר וכאן כתוב בפירוש, אם תסתכל בזוהר, ברמ"ג, זה הדף שנפתח לך, כתוב להיות כאחד בחיבור אחד. אתה מתאים לאישה שאתה נמצא איתה. הבעיה היא שנעשה דבר מה בעברך, ועם זה יחד נכנסת לתוך המערכת הזוגית, ולכן זה מה שפוגע לך בכל תחומי החיים, שזה גם הפרנסה, הספקות של הזוגיות, כל מיני דברים שאתה רוצה לתכנן ולעשות, לא יוצאים לך לפועל. אני מציע במקרה כזה לעשות מינימום, אני אומר אפשר לעשות הרבה דברים, אבל המינימום כדי להוציא ממך את הנושא הזה שנקרא חסימה בסיטרא אחרא, לעשות דבר כזה שנקרא חותם השבעת מלאכים, לא ממש משביעים מלאכים, חס וחלילה חס שלום, הוא רק נקרא ככה, הוא מבוסס על חותמי שלמה, נכתב על קלף כשר, בדיו כשרה, על פי שמך, תאריך לידתך העברי ושם אמא, וזה בדרך כלל מסיר עין, כללה, כישוף, חסימה, עקבה, נעילה, קשירה, קנאה, טומאה, כל מיני דברים שמכשילים אותך. הוא ייכתב לך להון, ממון, פרנסה ושפע, בריאות הגוף והנפש, ואם יש מקום להוסיף עוד כמה דברים. זה משהו אישי שלך. כמובן שאפשר לעשות משהו לכל בני הבית, אבל בוא נפתח לך את הדרך קודם, ואחר כך אני מאוד מקווה שכשהדלתות שלך ייפתחו ומה שעשו לך יוסר, אז גם הדרך שלך תצליח ולא תזדקק לשום דבר נוסף. עד כאן לתוכניתנו זאת. פעם הבאה יהיו לנו עוד דברים שיפתיעו אתכם. אני אגיד לכם משהו שנשלח אליי. מישהי כתבה לי שהבן שלה הקטן, בן 4, רואה ומדבר עם דברים שלא קיימים. זאת אומרת, היא שומעת אותו מדבר בחדר, והוא מספר שהוא מדבר עם מישהו. אז היא שואלת אם יש כזה דבר שרוחות רפאים נמצאים. כן, יש כזה דבר. אני כתבתי את הספר שנקרא גלגול נשמות, שם אני מסביר את זה, ובפעם הבאה אנחנו גם ניגע בנושא הזה של נשמות, ובכלל, מה זה גלגול וכל הדברים האלה ככה, על קצה המזלג, רק כדי שנבין את הנושא הזה. עד הפעם הבאה, תמשיכו לשלוח את השאלות שלכם אליי, לפרט כמה שיותר כדי שאני אוכל להתמקד. אתם יכולים למצוא אותי גם בפייסבוק, יצחק מזרחי קבלה מעשית, וגם באינטרנט, באתר שלי שנקרא בית הרוחות. רושמים בית הרוחות בגוגל ואתם אצלי. עד הפעם הבאה, להתראות, להשתמע.